כשפעילות חוצה ופעילות טבע תחצה השנה את רף ה-20 מיליארד דולר מכירות, המימד הזה מחייב הסתכלות שונה וגישה שונה, וזו במהות האסטרטגיה של החברה. ענקית התרופות הישראלית טבע פרסמה היום את דוחותיה הכספיים לרבעון הראשון של 2012. החברה אמנם עלתה על תחזיות המוקדמות והציגה רווח של 1.3 מיליארד דולר, אך פספסה בשורת ההכנסות. הסיפור הגדול של היום היה בכלל כניסתו של ג'רמי לוין לתפקיד מנכ״ל טבע, במקומו של שלמה ינאי שמסיים 5 שנים. ג'רמי הוא לא רק הבחירה הנכונה, אלא הוא גם ייקח את טבע למקומות חדשים, לשיאים חדשים. השבוע הסוער שעבר על המערכת הפוליטית לא פסח גם על ינאי, שהגיב על השמועות בדבר הצטרפותו למפלגה של יאיר לפיד. אין לי שום... הנה, התחלנו, אתה רואה? זה היה ברור. יופי, זו שאלה, מה חושב? חברים, אני לא קיבלתי שום החלטה, ואני כבר עייף אפילו מלהכחיש. אז לכן אני לא מתייחס בכלל, ואני יוצא לחופש, כשאני אחזור מהחופש, אם יהיה לי מה להגיד, אני אתכן, אתם תהיו הראשונים לדעת. הרגע המפתיע ללא ספק במסיבת העיתונאים היה נאומו הראשון של לוין הדרום אפריקאי. ממש כמו סטנלי פישר שהצליח להדהים את שומעיו, פתח לוין את נאומו בעברית רהוטה. אני שמח לפגוש אתכם היום, לראשונה, כנשיא ומנכ״ל טבע. נמצאת איתי כאן היום הנהלת טבע. הם אלה שאיתם נמשיך ונציד יחד את טבע, אל עבר העתיד הגדול שאני תופסה לה. טבע, בראשותו של לוין, בונה כעת אסטרטגיה לשנים הבאות שתפרסם בחודשים הקרובים. וינאי? עכשיו חופש.